אחרי שנים של תוכניות ועיכובים, פרויקט מרכז הכיכרות, שיקום מרכז העיר קריית שמונה, סוף סוף יצא לדרך. הרעיון השאפתני אמור להפוך את האזור ליחידה מסחרית אחת עם דרכי גישה ומקומות חנייה. הוא כמובן גורר בעקבותיו לא מעט תגובות, במיוחד כ-4 חודשים לפני הבחירות. אביב עזוז עם פרטים נוספים, הנה. השבוע זה סוף סוף קרה. אחרי שנים של תוכניות ועיכובים החלו העבודות לשיקום המרכז הישן בקריית שמונה. זה מיותר, תאמין לי, זה מיותר. בגלל הבחירות, בגלל הבחירות היה עושה כלום. היה נשאר את קריית שמונה, איך היא? לך תראה לשכונות, תראה איזה שכונות מסריחות. בוא אני אקח אותך לשכונות, תקבל חום. בשעה טובה, אחרי 3.5 שנים של הכנות ותכנון, כל מה שהולכים לעשות היום במרכז הכיכרות, במרכז העיר, זה תהליך שאחרי שקיבלנו את האישור התקציבי והרשאה התקציבית של בשתי פעימות, פעם אחת ב-15 מיליון שקל ועכשיו 15 מיליון נוספים. כן, תגיד לו, סוויסה, שושנה, ממש כועסת עליך. זה שכונות וזה פחי חשפה וזה הכל. אז שושנה כועסת, ואולי העיתוי לא מקרי, אבל בקריה חיכו הרבה זמן לפרויקט שאמור להחזיר את הכבוד למרכז העיר. וכאן יש תהליכים שזה אישורים ותרים ותוכניות ושינו תוכניות. קודם כל, אנחנו כבר שנה יושבים עם בעלי עסקים. החלטה שלי הייתה להיכנס לתוכנית העבודה רק אחרי שבעלי עסקים יבינו טוב את התוכנית. התחילו ישר עבודות, היה בלגן, עכשיו קצת רואים שינוי. שינוי לטובה, יש פה תנועה. נראה לי שזה דווקא יעשה רק טוב פה לאזור. וכך נראית התוכנית. במקום מרכז צפוף ובעיות גישה קשות, כל האזור ירווח ואנשים יוכלו להגיע בקלות לכל עסק, ואפילו למצוא חנייה. נוסיף למסחר פה. אין חנייה, כל העיר סגורה. אין גישה למשרדים, לחנויות פה באזור, זה נורא קשה. העבודות רק החלו, ובעלי עסקים כבר מחכים שיסתיימו. עם כל הכבוד לתוכניות, רובם לא ישרדו זמן רב את הירידה בהיקף המחירות. זאת אותו השתפר, ונראה לי שזה דווקא, מבחינת הזמן, נראה לי שזה ייקח הרבה פחות ממה שחושבים. כי עובדים פה בקצב מאוד חזק. אם נעבוד בקצב שאנחנו תכננו אותו, בתוך 1.5 שנים, 2 שנים, כל הפרויקט אנחנו מאחורינו.